לשם הרבה, איזה פעם שמעתי נינה קנטה, עוד בחאפר שיגעת את כל המנדם לגמרי, טוב זה לא עובד על שלב. נגיד לך למה, כל אחת חושבת את עצמה מה מסתבר, רוצה רק צומי מה זה רק בשביל זה באתן, עם כל הפוזה מה בסוף קוראים לה רחל. מה נראה לך בת לעשות עליי סטלבט, כל סופה שיוצאת ללב תל אביב, עושה משכורת של 6,000 זה נאטינג, הדיבור עלייך תמיד בפה של אנשים, לא באמת מזיז למה שכל אחד אומר, שאת כל סופה שיוצאת ללב תל אביב, עושה משכורת של 6,000 זה נאטינג, הדיבור עלייך תמיד בפה של אנשים, לא באמת מזיז למה שכל אחד אומר. קלטתי מזמן את חיה בסרט, שחררי כפרה אתה שמה לו 100,000, שקונים את החרטות שלך מזמן הבנתי אין איך, זה לא יעצור אותה מלהמשיך את הערב. זאתי תסיים בזיגזג, כבר מנסה לקרוס אתה יודע מה לשים כבר, 40% קבוע זה כל התפריט שלה, רק זהר שלא תעשה לך בעברה. כל סופה שיוצאת ללב תל אביב, עושה משכורת של 6,000 זה נאטינג, הדיבור עלייך תמיד בפה של אנשים, לא באמת מזיז למה שכל אחד אומר, שאת כל סופה שיוצאת ללב תל אביב, עושה משכורת של 6,000 זה נאטינג, הדיבור עלייך תמיד בפה של אנשים, לא באמת מזיז למה שכל אחד אומר. כל המשוגעות בתל אביב, כל אחת